אז מישהו ניסה לדרוס את גור ואתרוג הצילה אותו. אתרוג מצילה הרבה לאחרונה. היה לו מזל, וגם לסבתוש. ואתרוג נפצעה. היא בסדר? היא תשרוד. תראי מה מצאתי. איפה זה? מהקולנוע. איפה שקבעתם להיפגש, מצאתי את זה על אחד הכיסאות. מישהו שם את זה בשבילי, כמו בכל הפעמים שלפני. איפה היית, נועה? למה את לא היית שם? היה לכם דייט. זה לא היה דייט. הפרדת ממני בגללו? זה בגללו. זה בגללנו. אני מתגעגע אלייך. אז תירגע כבר על החיים שלך. תפסיק תמיד שעשיתי כל מיני דברים משוגעים. איך אני יכול להירגע? אני אוהב אותך. באמת? כמה? את רוצה שאני אספור מאחד עד עשר, או שאני פשוט אראה לך? זה בצר. הוא זיהה מהרכב הדורס. נו, מי זה?